אלה ימים מאוד מאתגרים, הטיולים נורא קצרים, ואנחנו עדיין צריכים לפרוק אנרגיה לכלבים שלנו. אני מדבר במקרה הזה על פריקת אנרגיה מנטלית, כי אנחנו בתוך הבית. אני לוקח חולצה ישנה, מגבת, לא משנה מה, פורס אותה. יש לי פה כבדי עוף, טבעיים כמובן. אני לא משתמש בכל החטיפים התעשייתיים האלה, אנחנו עוד נדבר על זה בסרטון אחר. אני פשוט מפזר אותם על המגבת, בשרירותיות מוחלטת, ואז אנחנו בעצם נגלגל את החולצה על גבי החטיפים. אפשר להגיש את זה בצורה הזאת. אני מקשה קצת על הכלב שלי, כי הוא טוב בזה, ואני עושה גם איזשהו קשר. הדבר הזה, בשביל להוציא פה חטיפים, מפתח מאוד גם את הראש, את המחשבה, פתרון בעיות, מעייף אותו מנטלית, וכמובן גם נותן לו תגמול בצורת חטיפים. אוקיי, תעשו את זה עם הכלב שלכם, פשוט וקל, וצריכים את זה, במיוחד בימים האלה שאין כל כך פריקת אנרגיה.